שלום, שמי ענת, ורציתי לספר לכם על החוויה של השימוש בגיפט-מי. חגגנו לפני שבוע יום הולדת לבן שלנו, איתי, ורצינו לספר לכם קצת על התהליך. ככה, מי שהתחיל בעצם לעצב את ההזמנה ולשלוח חברים, החלפנו תמונה, היה ככה מאוד מרגש מה לבחור, איזה תמונה לבחור, איך לעצב. כשההזמנה נשלחה זה היה זמן ההמתנה, עד שככה קיבלנו את האישור לבחור את המתנות. ישבנו עם איתי, הוא ככה עבר את כל המתנות, חשב מה כן, מה לא, בחר לעצמו את המתנות שהוא אוהב, שהוא רוצה, שמעניינות אותו באותו רגע. וביום הגדול, ביום ההולדת, רונן הגיע ככה עם כל המתנות, עטופות מאוד יפה, עם אלבום ברכות מאוד ככה מרגש מהילדים, התמונות שלהם, עם דפים ריקים שגם אנחנו ככה הוספנו ברכות שלנו מהמשפחה. וכשהסתיימה חגיגת יום הולדת ככה היו את כל המתנות. אז המתנות הראשונות שהוא ניגש אליהן זה המתנות שהוא בחר, הוא ידע כבר ככה למה לצפות, והוא ככה מאוד התרגש, בחר, וככה המתנות האלה הן מתנות שהוא ככה הכי בשימוש. רוב המתנות הוא לא כל כך התלהב, היינו צריכים לנסוע להחליף אותן. חלק מהן לא ידענו מאיפה הם נרכשו, אז אנחנו קצת עכשיו תקועים עם חלק מהמתנות ועם זיכוי כלשהו. ובעצם עד לרגע זה הייתה ככה מאוד נהנה מהמתנות שהוא בחר, ובעצם רוב הזמן הוא משחק איתן, פחות עם שאר המתנות, אנחנו כרגע עם זיכוי. אני ממליצה בחום, הייתה לנו חוויה כיפית, וגם בתור אימא שצריכה לקנות מתנות, אין לי ספק שאני אשתמש בזה. זה חוסך זמן, זה חוסך כסף, זה חוסך דלק, זה חוסך עצבים של מה לבחור, לבת, לבן, איזה גילאים. בקיצור, מומלץ בחום.